מילה לגבי מיכה יאיר. מתפרסם שאתה ורעייתך ביקשת ממנו להפסיק לצייץ ולהתבטא ברשתות החברתיות ולדבר עם שרים. האם זה נכון, והאם אתה חושב שהוא מזיק לכהונתך? זה לא נכון, כי היו לי הרבה הזדמנויות להזים את השקרים האלה שחוזרים ועולים כל פעם. אני רוצה להגיד לך משהו בנימה אחרת לגמרי. יאיר הוא בני. אני אוהב את הבן שלי. אני גם יודע משהו שלא מכירים פה. את האהבה שלו לחלשים. את העובדה שהוא הולך לניצולי שואה ומבקר אותם ומרומם את רוחם. ואומר לי תמיד, אבא, תעזור להם. תעזור לקשישים. תעזור לחסרי הישע. תעזור לבעלי החיים. אף אחד לא מכיר את זה. הילד הזה, או האיש הצעיר הזה, כילד כבר, התחיל לספוג התקפות שאף ילד פה לא ספג. בגיל 5 בגן, עושים עליו פרודיות, תוכנית פרודיות בתוכנית החרצופים. הוא התחבא מתחת לשולחן במשך שבוע בגן. והוא ספג כל מיני התקפות בנערותו. זה ממש פגע בו? כל הזמן פגעו בו. פגעו בו כל הזמן. כי ברצון, אתה יודע מה, הלכו לראש המועצה לזכויות הילד, זוכר שיש גוף כזה? הלכו אליו ואמר לו, פנו אליו, אמרו לו, תגן על יאיר נתניהו. הוא אומר, על הבן של נתניהו אני לא מגן. וזה נמשך בהתקפות בנערותו ואחר כך בבגרותו. זה הגיע למצב שנהג של ראש ממשלה מקליט בסתר, בניגוד לחוק, את הבן של ראש ממשלה שהלך למועדון, נער צעיר אחרץ, וואו, איזה דבר. לא קורה אצל אף אחד, והולך ומפרסם את זה, ועוד כל מיני דברים כאלה וכאלה, וכל זה לפני, אתה יודע, כל הדברים האלה הצטברו, עוד לפני שהוא נקט עמדות פוליטיות כפי שהוא נוקט. ואני חייב להגיד לך משהו, כמעט אין יום, שלא מאיימים עליו ברצח, גם על רעייתי, גם עליי, אבל עליו, כן. אז אני רוצה לשאול אם יש פה בן של מישהו, אח של מישהו, שהיה מגיב, פחות ממנו, בעוצמה כזאת, מול רשע כזה, רישות כזאת, ורדיפה כזאת. אני אומר לך, במובן מסוים, אני מעריך אותו מאוד על זה, ואני אוהב אותו מאוד. זה מה שיש לי להגיד לך על הבן שלי, יאיר. אני מאוד מאוד אוהב אותו. וזה לא נכון? זה לא נכון שביקשת ממנו להפסיק לצייץ ו... לא נכון. זה לא נכון. שנץ אתה עושה, או... זה כמו שמיר, זה לא בגי. זה לא החלק החזק שלי. אני עובד... טוב, זה יכול לעזור. אני עובד... לא, אני עובד הרבה שעות, ואני לא... אתה יודע, יש אנשים שעובדים הרבה שעות, אחר כך ישנים מעט. אני עובד הרבה שעות, וישן. הבעיה היא שמהרגע שאני קם, עד הרגע שאני הולך לישון, אני עובד. אבל זה לא בעיה. אני כנראה בנוי לזה, ואני עושה את זה בחדווה, למען שליחות גדולה. והשליחות הגדולה זה להבטיח את עתידו של עם ישראל בארצו. זה לא שפה לחוץ, אני באמת חי את זה, אני מקדיש את חייל הזה, יחד עם רעייתי שנמצאת בו באולפן, אני לא רואה אותה. היא אומרת לציבור,